ערב טוב. אוקיי, אז הפן שבת 13, ולכן אני אפצח בסיפור שקרה כשהייתי בן 13. כשהייתי בן 13, ההורים שלי שלחו אותי לטיול בר מצווה בלונדון. והדבר הראשון שאני זוכר כשיצאתי מהטיוב, מהאנדרגראונד, זה החבר'ה הפנקיסטים האלה, שנת 85, להזכירכם. למה אני מספר לכם את זה? לפני שנה וחצי הזמינו אותי ללונדון, לתת הרצאה בלונדון קולג' אוף קומיוניקיישן, וכמובן חשבתי איך לשלב את הדבר הזה עם טיפוגרפיה באופן טבעי. התוצאה הייתה הדבר הזה. וככה עליתי לבמה, וככה דיברתי. זה היה חוויה יוצאת דופן, הנה פה אני עונה על שאלות סטודנטים בסוף ההרצאה. זוהי מג. בחורה מסיאטל, היא ארכיטקטית, והיא כתבה לי אימייל, שאלה אותי אם אני יכול לעצב לה טאטו. כתבתי לה, אני לא מעצב טאטויים, אחרי זה כתבה לי עוד פעם, אז כבר לא יכולתי לסרב, והיא ביקשה משהו מאוד מאוד מעניין. היא רצתה את ראשי התיבות של סבא וסבתא שלה מצד אחד, וסבא וסבתא שלה מצד שלי, על שתי הידיים. ביקשתי ממנה שתשלח קצת תמונות, היא שלחה את סבא וסבתא מצד אחד, MMR, FRD, אלה ראשי התיבות של שמותיהם, סבא וסבתא מצד שני, ACC, PWC, ראשי התיבות של הצד השני, ומיד התחלתי לחשוב, חשבתי שבעצם אנחנו מדברים על זמן, והפרזנטציה הכי טובה בעיצוב גרפי של זמן זה טיימליין כמובן. חוץ מזה היה לי את העניין של ראשי התיבות, נכון? חשבתי איך אני יכול לאחד ביניהם, ואז הגעתי למסקנה שכבר יש משהו שמאחד ביניהם, זה כתב יד, זה טיימליין עם אותיות. חוץ מזה היה את העניין של הדורות. הדורות שמשתלבים, היא תהיה יום אחד סבתא, והיא מדברת על סבא וסבתא שלהם, ואז חשבתי שאם אני אעצב גריד בלתי נגמר, ואלביש עליו את האותיות, MMR, FDR, סבא וסבתא מצד אבא, ו-ACC, PWC, סבא וסבתא מצד אימא, זה יהיה נהדר, ואז בגלל שהגריד הזה היה כל כך נוח לעבודה, החלטתי גם לעשות לה הומאז', האות הראשונה של השם שלה זה M, MEG, וזה מה שעשיתי. שלחתי לה תמונות שלי, שצילמתי במחשב, וביקשתי ממנה להצטלם ככה, ציירתי קו שמתחיל מהאצבע המורה של יד אחת, עולה למעלה, ראשי תיבות של סבא וסבתא מצד אימא, עולה למעלה, עולה לעורף, האות הראשונה של השם שלה, יורד למטה, מקבל את הראשי תיבות של סבא וסבתא מצד אבא, ונגמר באצבע המורה בצד שני. אם היא סוגרת את האצבעות, היא סוגרת מעגל חיים. הנה מג, לפני הטאטו, הנה מג עושה את הטאטו, הנה מג עם הטאטו, תודה רבה. והדבר הכי מרגש שקרה זה שהיא שלחה לי אימייל אחר כך וסיפרה לי שאימא שלה, שהיא נגד טאטואים באופן כללי, מאוד מאוד אהבה ואפילו דמעה כשהיא שמעה את הסיפור. יש לי עוד זמן? אוקיי, תערוכה שאני משתתף בה בימים אלה היא תערוכה שנקראת About Flags. ביקשו ממני לעצב דגל על דגלים. ישר חשבתי על דגל נורווגיה, שזה בעצם הדגל הוותיק ביותר שיש היום. ואז אמרתי, בוא נחפש דגלים שהם לא דגלים לאומיים, כמו הדגל הזה, הדגל הזה, וה-UN כמובן. אחרי זה חשבתי מה אסור לי לעשות, כי הרי אני מדבר על דגלים באופן כללי. אסור לי לעשות פסים עומדים, אסור לי לעשות פסים שוכבים, אסור לי לעשות כל מיני משולשים, אסור לי לעשות כוכבים, אסור לי לעשות צלבים, אסור לי פסים, אסור לי שום דבר, שום צלב, איקס, מה מותר לי? כלום. הבאתי אותה ברעיון הזה, ואז יומיים אחרי זה גיליתי שמישהי עשתה את זה. בשנת 2008, איזה בסה, חזרתי לרעיון המקורי, כל הדגלים בעולם. זה הדגל הבינלאומי. ואז חשבתי, במקום לצייר את כל הדגלים על דגל אחד, בוא נעשה הכל בבת אחת. ואז יצרתי את הגריד, אני לא יודע אם בשורות האחרונות רואים, כי הקווים מאוד מאוד עדינים, אבל תאמינו לי, יש שם גריד של כל הדגלים בעולם. ואז הרעיון אומר דבר נורא פשוט, אתה יכול לצייר כל דגל עם הדגל הזה, מה שבא לך. וכמובן, אתה יכול, או את, יכולים לעשות שילובים גם שלא קיימים. למשל, זה מה שאני עשיתי, או הדבר הזה. ואת זה שלחתי, והנה הדגל האמיתי. היום, ממש ברגעים אלה, מוצג במיינץ בגרמניה, וזה הסיפור של הדגל. יש לי זמן לעוד ברגע, אני יכול להמשיך. זה צ'ארלס דיקנס. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל חגגו 150 שנה על הספר שלו, תקוות גדולות, ופנו אליי כאחד מ-70 מעצבים בכל העולם, לעצב את העמוד הראשון של הספר.
אני נכנסתי קצת לסרטים, כי אני הייתי הישראלי היחידי שם. כל השאר למדו את הספר הזה בתיכון, למשל. בחיים לא קראתי צ'ארלס דיקנס, אז מה עשיתי? ירדתי למטה לספרייה העירונית, ביקשתי את תקוות גדולות, נתנו לי במקרה מה שהיה זה ספר מ-1955, פתחתי את העמוד הראשון, ניסיתי לקרוא ולא הצלחתי. הטקסט היה כל כך ארכאי, שממש ממש היה קשה לצלוח אותו, אז מה שעשיתי, הכנסתי אותו לגוגל טרנסלייט ותרגמתי אותו חזרה לאנגלית. וזה מה שעשיתי, צילמתי את המסך שלי, שלחתי אותו לאנגליה, ואת זה הם פרסמו. יש לי זמן לעוד פרויקט, אני חושב, אני מקווה. אם אני אעצור באמצע, אל תכעסו עליי. איזה יריד הנעליים שופוני, לפני כמה שנים פנו אליי לעצב נעל, כדי שתשתתף בתערוכה שהרווחים ממנה יהיו קודש למעון לנשים מוכות, והרעיון שלי היה דבר נורא נורא פשוט. ביקשתי מהם שיביאו לי דף נייר ענק, ביקשתי מהם שיביאו לי שתי נעליים לבנות של אישה, והחלטתי לצייר בעזרת הנעל עצמה את הסטטיסטיקה של נפגעות תקיפה מינית בעולם. אחד לשלוש בעולם עוברת איזשהי סוג של תקיפה מינית, אחת לחמש עוברת אונס, תאמינו או לא, ואחת לשבע עוברת משהו בתוך המשפחה. וזה מה שעשיתי, כתבתי 1-3-1-5-1-7, וקיוויתי שכל עיתונאי שייכנס לתערוכה ישאל מה זה, הנה התוצאה, אלה הנעליים, את זה הם מכרו, אני מקווה שזה עזר. תודה רבה.